עכשיו אתה בדוק זוכר, פרק 8, אי לא, סליחה, אוי, אמרתי. פרק 8 של מסדרים את החיים עם מרי קונדו. עושים סדר. יפה. וואי, אולי אני אשים את השיר הזה. רגע. אוקיי, מצאתי. קבלו. קצר. כל הלילה שיגע אותי זה אמר לי, עצרי, רק דבר. סתם. תגידו לי אם אתם א', מכירים את השיר הזה ששרתי עכשיו, ב', אם אתם מכירים את הטרנד הזה בטיקטוק, שהוא כבר לא טרנד, כי זה היה די מזמן. יחסית. כן, אני חולה עליו, עם הלייסת מסטיק כזה. אני כזאת חשה. אני אעשה לעצמי כאן סלף פרומושן, מוזמנים לעקוב אחרי באינסטגרם ובטיק טוק. אני מעלה לשם גם כל מיני תכנים אחרים. אני על מדהים, כן, מרנין חושים. אני אתן לכם לנחש. למה אני על מדהים? תגיבו בתגובות, אבל אל תרמו, אני רוצה לראות כמה מכם ינחשו נכון. למה לבשתי את המדים שלי? סיבה אחת, אני הולכת למילואים, הקפיצו אותי. סיבה שתיים, אני עכשיו מצלמת אודישן, שהוא לתפקיד קרבי, שזה גם במקרה מה שעשיתי בצבא. וסיבה שלישית, זה שאני הולכת לצלם סרטון ליוטיוב, שאני בעצם עושה שאלות תשובות על הצבא. מה אתם חושבים? וזאת התשובה הנכונה, חברים. טן טלן. אני לא באמת לובשת מדים. תחשבו שרואים אותי רק מכאן. יענו מידיום שוט. לא רואים את הרגליים שלי. אז התשובה הנכונה היא אודישן. כן. וואי, זה יהיה מה זה מגניב אם אני אתקבל לתפקיד שגם עשיתי בצבא. אבל לא, יש מלא אנשים שנבחנים. אני לא כזאת אופטימית. למרות שכן, תהיו אופטימיים. אבל אתם יודעים, אני מבינה שזה אודישנים. לא כולם עוברים. כאילו, הרוב, זאת אומרת, רק אחד מתקבל בסוף. כן. אבל אמרתי, יאללה, בוא ננסה. נעשה, למה לא? תגידו לי אם הצלחתם לנחש נכון. תכלס, מי שעוקב אחריי באינסטגרם, אז כבר יודע את התשובה, אבל לא משנה. מה שמזכיר לי שפעם, כשהיינו מצלמים כל היוטיוברים, או יותר נכון, הביוטריות, היינו עושות כזה סרטוני, אתם יודעים, כזה sit down, ככה, יושבות. ורואים רק מכאן. אז זה תמיד היה חולצה חגיגית ויפה למעלה, ומכנסי פיג'אמה למטה, כי אי אפשר לראות את זה. זה מזכיר לי את הימים הטובים. אני עכשיו אצלם אודישן. זאת החצובה שלי. שמתי את הפלאפון כאן. שיצלם את האודישן. פעם בין אני מצלמת עם מצלמת האודישן, לרוב אני מצלמת את זה עם הפלאפון, זה הכי פשוט, ככה סנד, שולחת. הדברים שאני צריכה לאודישן הזה, האמת שלא אמרו לי ללבוש מדים, זה פשוט שאני הגדלתי ראש, ואמרתי, יא, זה יכול להיות ממש טוב אם אני אראה להם איך אני באמת נראית על מדים, ואז כאילו הם יקבלו את הווייב. טיפ לאודישן, תתלבשו כמו הדמות, אבל לא להגזים. וגם אל תתאפרו יותר מדי. כאילו אני שמתי טיפה אודם, אני לא יודעת אם אפשר לראות. וגבות לא שמתי כלום, מסקרה לא שמתי כלום, למרות שכן אפשר טיפה טיפה טיפה. לא להגזים. וצריך את. ואני צריכה פנקס. כי אני רושמת בפנקס שמות. מי הגיע ומי לא. יאללה, בוא נתחיל. חזרתי לבגדים הרגילים שלי. אז עכשיו אנחנו נעבור לעושים סדר, נראה לי הפרק הכי קליל. אכלת לי את הקיטקטות? רציתי לטעום. סורי. תודה לניקיטה שאכל לי את מה שרציתי לאכול. הייתי צריכה לשים מדבקה בענק, לא לגעת. סתם. אני מרשה לו. אני במילא אחרי ארוחת צהריים. אני יודעת שמרי קונדו אומרת לא לסדר לפי חדרים, אלא לסדר כאילו הכל ביחד. זאת אומרת, כמו שסידרנו בפרק הקודם את הכלי מטבח, אם לא ראיתם אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, העפנו מלא כלים של מטבח. אני קצת הולכת לחרוג מהשיטה שלה, ובעצם לסדר לפי חדרים. כאילו, אני עכשיו הולכת לסדר את החדר שינה שלנו, ולהעיף משם כל מיני דברים. נעשות קצת שינוי. מה שלא צריך יעוף. כמו שסידרנו את כל המטבח, ועכשיו אין לי מה לסדר את המטבח, הוא כבר מסודר. אז זה אותו דבר בחדר שינה. עוד מישהו שאוהב בסוף לקחת את החטיף ולעשות ככה. מוש מוש.
בגלל שהפרק של המטבח, אז הוא היה נורא קשה, הוא לקח לנו גם הרבה זמן, וגם הוא היה ענק, כמו שראיתם, יענו מבולגן בטירוף. אז הפעם אמרתי בוא נלך על משהו קצת יותר קל, נקל על עצמי, ונעבור לחדר שלדעתי הוא הכי קל בבית. אז יאללה, עושים סדר. ובוא לא נשכח את עניין המינימליזם. להיפטר מדברים. אני מרגישה שהעיצוב דווקא מהמם, אני לא רוצה לגעת בו יותר מדי, אבל נגיד הקריות. מן הסתם הקריות שינה שלנו אני לא אעיף. אני מדברת על הקריות האלו. כן, זה כאילו זה יפה, זה מוסיף לעיצוב של המיטה, של החדר, אבל אני אגיד לכם את האמת, הן מיותרות. תמיד שאנחנו ישנים, אנחנו פשוט מעיפים אותן על הרצפה. הן סתם תופסות לנו מקום במיטה. חוץ מיופי, באמת זה כאילו לא באמת עוזר לנו. אנחנו לא ישנים עליהן. מוסיף לבלגן, אתם מבינים למה אני מתכוונת? כאילו, ככל שיש יותר דברים, אז ככה יש יותר מה לסדר. ותמיד אני מוצאת את עצמי, כאילו, אין לי כוח. זה כולה קריות, כן? אבל אין לי כוח אליהן, זה כזה... למה אני צריכה אותן? בשביל היופי? כאילו, לא. ברור שהמיטה מאוד יפה ככה, אבל תשימו לב, אם אני אוציא אותן, אז גם ככה המיטה נראית יפה. פחות פנסי שמנסי, אבל למי אכפת? יאללה, מינימליזם. גוד ביי. עכשיו גם יהיה לנו יותר קל בבוקר. דבר ראשון שאנחנו עושים כשאנחנו קמים, זה לסדר את המיטה, אתם יודעים, לסדר את השמיכה, את הקריות. זהו, חסך לנו כולה שמיכה ושתי קריות. אני מאוד אוהבת את העלים האלו, אני שקלתי אם להוריד את זה, ואז הבנתי שזה פשוט יהיה קי ריק. אני יכולה להוסיף תמונה, אבל נראה לי שתמונות די נמאס, ומקרמה, כמו שאתם רואים, יש יותר מדי. כאילו יש משהו מיוחד בעלים האלו, מה שכן, כאן, אני יודעת שזה כאילו מתקשר, העלים שכאן, לעלים שבמראה, זה מאוד מוסיף. מצד שני, זה יפה, אבל אני לא הייתה, זה מרגיש לי קצת מבולגן. אם לא נבדוק, לא נדע. אני אומרת, בוא נוריד. במילה הסלוטאפ התיישן. וואי, אתם זוכרים את הוולוג שנוגה ורום הגיעו לכאן ועיצבו לי את החדר? או יותר נכון לנו, לי ולניקיטה? אני אשים לכם קישור שלו, זה די ישן, כאילו, ממש מההתחלה שעברנו לגור כאן. גם נראיתי שם נורא שונה. וואי, זה פתאום בלי העלים, ערום כזה, נכון? איזה מוזר לראות את זה ככה. מה שכן, אני חייבת דחוף לנקות את המראה. היא מאובקת כמו החיים שלי. אופה. וואו, כמה זמן שלא ניקיתי אותה, אל תלמדו ממני. זאת התזכורת היומית שלכם, לנקות את החדר ואת כל האבק שהצטבר. כשאני מנקה, אז מה שהכי מדרבן אותי, זה תוך כדי לראות סרטונים של אנשים מנקים ביוטיוב. וואי, מעניין אותי לשמוע. תגידו לי איך אתם רואים את הוולוגים שלי, של העושים סדר, כאילו... אתם תוך כדי גם מסדרים, או שאתם ממש חייבים להסתכל על המסך? או שאולי אתם מסדרים אחרי שראיתם את הוולוג? שזה מה שאני בדרך כלל עושה כשזה יוטיוברים כאלה, שאני ממש לא רוצה לפספס את הסרטון, אז אני קודם רואה ואז אני עושה. או שאחרי זה אני כאילו רואה שוב ומסדרת איתם. זה כאילו נראה ככה הרבה יותר ריק, אבל אני חייבת להגיד שאני הרבה יותר אוהבת את זה ככה. כמו שאומרים, הדברים שמסביבנו, אז הם בסוף משפיעים גם על התחושות שלנו, והעלים היו יפים, אבל אני מרגישה שזה כאילו קצת ניקה לי את הראש. בתור ילדה, היו לי על הקיר מלא פוסטרים של כל מיני מפורסמים שאהבתי, ומלא קישוטים, וכל מיני מתנות שהביאו לי. מצד אחד... זה היה לי כיף להסתכל על זה, איזה יופי. מצד שני, זה גם מאוד העמיס לי על המוח כזה. נראה לי זה פסיכולוגי קצת. א', זה נראה ככה יותר מינימליסטי, וב', זה נראה יותר נקי, ואני לא מתכוונת לזה שניקיתי את המראה. האמת שאני מאוד אוהבת את המקרמי כוכב והירח האלו, אבל מרגיש לי גם, כאילו במצלמה זה יותר בולט, אבל במציאות זה די נבלע, כי גם זה לבן, וגם הקיר עצמו לבן, וגם מרגיש לי שיש כאן יותר מדי מקרמה, כמו שכבר אמרתי. לדעתי זה ירגיע את הראש של ניקיטה עם נוריד קצת. כמו שאתם יודעים, הוא שונא מקרמה. כאילו, לא שונא, אבל עשיתי לו קצת גיהנום למקרמה, נגיד ככה, בכל הבית. גם בסלון יש מלא. יכול להיות שזה יצא ממש מכוער, אבל בוא ננסה. אני לא רוצה להשאיר את זה ריק לגמרי, גם כי יש כאן את המסמרים, ו...
יהיה כאן סתם חור בקיר, כאילו, אתם יודעים, מן הסתם אפשר לחסות את זה ולצבוע מחדש וזה, אבל את כל התיקונים האלו נעשה כשנעזוב את הדירה מן הסתם. מצד אחד זה מאוד מינימליסטי ככה, מצד שני זה מרגיש לי יותר מדי ריק, ואני כן רוצה קצת השראה מסביב. אולי לשים את אלו העלים שהיו על המראה. פליט שזה לא יראה מוזר. יש לי איזה וייב. אופה, זה ישר. לא יודעת מה אני חושבת על זה כל כך. מה אתם אומרים? איך זה יותר יפה, עם העלים או עם המקרמה? הרי למה שמתי את העלים כאן? כי זה מרגיש לי יותר קשור, כי יש את הקיר העלים הזה, אז כאילו כזה לחבר אותו לקיר הזה, ואז יראה שהקיר הזה הוא לא סתם כזה, היי, אני קיר עם העלים. יש לו המשכיות. אני מרגישה שלפעמים יש לי מחשבות כאלה מוזרות, כאילו, מיכל, מי חושב על זה בכלל? ניקיץ'. אני צריכה את דעתך. סגור את הדלת, עצום עיניים. סתובב. לא, מה אתה עושה? תסתכל על הקיר. סבבה? כן? כאילו, מבחינתי אותו דבר, כן, אני לא באמת מסתכל לפה בדרך כלל. זה יותר יפה לדעתך? זה יותר קשור, כן. זה מה שחשבתי. מצד שני, גם מקרמה יש לנו בכל פינה, כן. כזה שגם זה היה קשור. נכון, מצד שני אמרתי, אני לא רוצה להרוג אותך עם המקרמה, אז בוא נוריד קצת. אתה מעדיף את המקרמה? אתה רוצה? אני אשים. אין לי בעיה עם שניהם. אני אשאיר את זה. לא שמת לב? עלים. שהיו פה מסביב? כן, ושמתי אותם כאן. הבנתי מאיפה עכשיו, חשבתי הורדת מפה. לא. זה נראה יותר פנוי כזה. נכון. מוש. אני צריכה אותך, תישאר. השלב הבא שאני רוצה להעיף מהחדר הזה, זה, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל נכון הפס הזה שמסביב לחדר, זה פס לדים, והאמת שהשתמשנו בו אולי כמה פעמים בודדות, כי כן, הבנו שאנחנו פחות אנשים של לדים. קשה להפעיל את זה. גם. אופה. ושכן, אני מפחד שהצבע יתקלף יחד עם... אז אני אעשה בעדינות. כן. באמת אני אצטרך לצבוע את כל הדירה בלבן כשנצא מפה. אני נגיד לא הייתי מגיעה. לא, את לא. הפס הזה בהחלט כיער את התקרה כשהוא היה לא בשימוש, שזה בערך רוב הזמן. איך תגיע לשם? איך הם הגיעו לשם? זה היה קשה, זה היה אתגר. יפה! אל תשכחי למה את יוצאת איתי. למה? כי אני כל יכול. כי אתה סופרמן? בדוק, אני אמרתי, יאו, כל יכול, אני חייבת לצאת איתו. נכון. אז מה, אני כל יכולה? נכון. אבל אני לא מגיעה לשם. כל יכולה עד גובה מסוים. אתה רוצה שנשמור את הלדים? כן. זה עדיין דביק. ייי! עכשיו זה נקי מזה. הקמתי קצת את העלים, נראה לי עכשיו זה הרבה יותר יפה שזה לא ככה ישר ומדויק ממש. השלב הבא זה לסדר את השידה הזאת. היא קצת כזה מבולגנת, חייב ויש דחוף. להתראות לאבק, שיהיה טיפ טופ. זהו, סיימתי. עכשיו שזה נקי, אני יכולה לשים עליו דברים, אבל לפני כן, אני לא באמת צריכה את כל הדברים ששמתי על השידה. מנורת לילה הזאת, אני חייבת לנקות אותה, כי היא גם סופר מאובקת. במנורה הזאת, מן הסתם נשיר, סופר שימושית. מבשם בית, אני תמיד כזה, אתם יודעים, אוהבת קצת להטיז. כשיש ריח לא משהו, ככה שיעשה ריח טוב בחדר שינה. צריך לשים את זה בארון בכלל, זה אמור לעשות ריח טוב. הגלקסיה המהממת הזאת, שגם איך צברה אבק, אני צריך לנקות את זה. התלהבתי בהתחלה וזהו, אני כבר לא מתלהבת מזה. אולי ניקיטה ירצה? ואני אוהבת שיש לנו גם דברי טיפוח על השידה. לפעמים אחרי המקלחת אני אוהבת למרוח קרם גוף וקרם רגליים, ו... כשהשפתיים שלי יבשות, אז לא בלו. וזהו! עכשיו השידה לא עמוסה יותר מדי. והדובדבן שבקצפת, להחליף מצעים. א', כל האבק שהיה עכשיו. וב', כי הגיע הזמן. ניקיטוש! רוצה לעזור לי?
אז זהו, סיימנו את, לא את שלב 4, אבל אנחנו עדיין ממשיכים אותו. סיימנו את החדר שינה, אין יותר מה לשנות בו, אני לא הולכת לשנות אותו עוד כרגע. Overview של איך הוא נראה עכשיו, וזהו, אני ממש אוהבת את זה. אני אשמח לשמוע מכם מה אתם חושבים על השינויים הקלים שעשיתי. אז את המקרמה ואת הקריות, אני חושבת שאני אעצב איתם את החדר שלי בבית של ההורים שלי, או שאני אביא את זה לאחיות שלי. ואת הדברים שכאן, אז אני אביא לניקיטה, כי אני לא משתמשת בהם, ואין טעם שזה סתם יהיה בחדר שלה. כאן נגמר היום שלנו. אם אתם אהבתם את הסרטון, אז קודם כל תעשו לייק, תרשמו לערוץ, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו מנגו, ושיהיה לכם יום נפלא. ואל תשכחו. לחייך. יפה! ביי יוש!